שלום לכולם, מסכת אהובין דף קוף. נתחיל משורה שלישית מלמעלה. ראינו במשנה שעץ שהשורשים שלו מעל שלושה טפחים, אסור לשבת עליו משום שזה משתמש בעץ. אסור להשתמש בעץ מדרבנן בשבת. אבל פחות משלושה טפחים זה נחשב כמו קרקע ומותר להשתמש בו. אומרת הגמרא איתמר, שורשי אילנה באים מלמעלה משלושה לתוך שלושה. בעצם השורשים של העץ, חלקם הם גבוהים משלושה טפחים, וחלקם הם פחות משלושה טפחים. מה הדין? אז רבה אמר מותר להשתמש בהם. בחלק שהוא פחות משלושה טפחים מותר להשתמש, מותר לשבת עליהם למשל. ורב ששת אמר אסור להשתמש בהם. אסור לשבת עליהם או להשתמש בהם. רבה אמר מותר להשתמש בהם, למה? דכל פחות משלושה. דערה, הרי. זה נחשב כמו הקרקע, אז זה שום בעיה. רב ששת אמר אסור להשתמש בהם. דכיוון דמכוח איסור קעתי, אסורים. דדם מוקים משוניתה. זה כמו שונית, זאת אומרת, זה כמו סלע שהוא מגיע, זה כמו דבר שהוא מגיע מאסור, זה אסור. זה הגיע ממקום אסור, זה גם אסור. דסלקין לילה, אסורים. דנחתין את התאה, שרו. אם זה עולה למעלה, אז זה אסור בוודאי. שורשים שעולים למעלה, אז זה ודאי אסורים. אם יורדים למטה, אז זה ודאי מותרים. לצדדים, פלוגתא דרבה ורב ששת. אם הם בדרך כלל הולכים לצדדים, הם לא יורדים למטה ולא עולים למעלה, זה מחלוקת בין רבה לרב ששת. וכן, הניגרה. וכן, בקרן זווית. מה זה הניגרה? הניגרה זה עץ שהוא, השורשים שלו גבוהים, והם נמצאים בתוך איזושהי תעלה, בתוך איזשהו משהו, כאילו, ולכן יש מקום שמודדים ממנו, רוצה בתוך תעלה, אז יש מקום שמודדים לשלושה טפחים, יש מקום שזה פחות משלושה טפחים, אז זה כבר שאלה. וכן בקרן זווית, אותו דבר שאפשר למדוד מהכיוון הזה, מהכיוון הזה, זה יהיה שלושה טפחים, ופה זה פחות משלושה טפחים. אהודיקה דאב אלה אביי, היה לה אביי איזה דקל ואבי סליק באיפומה. הוא היה עולה על העץ הזה, דרך הארובה של הגג, היה עולה, עטה לקמד רב יוסף, ושר עלה. רב יוסף התיר לו. כן, הוא התיר לו להשתמש בעץ הזה. אמר רב אחא בת החליפה, דשר עלך, כרבא שר עלך. מי שתיר לך, התיר לך כשתת רבא, שאומר שאם יש עץ שהוא חלקו מעל וחלקו מתחת, אז מותר. פשיטה, אמרתם רבו, הוא אמר לתאמה אפילו לרב ששת, כי ביתה כמן דמלי דמי, והשתמש בפחות מג' סמוך הגג, כמה שמלן. הייתי חושב שהוא התיר בגלל שהבית הוא כמו מלא. אז יהיה מותר גם לפיו להשתמש בשלושה טפחים שסמוכים לגג, וכמה שמלן שזה לא הסיבה. צנן, שורשם וגבוהים מן הארץ, שלושה טפחים לא יושב עליהם. היחידה, ובאיזה מקרה מדובר? אידה לא הדרי קייפי, אם זה לא חוזר ונופה ויורד למטה, פשיטה, ברור שזה אסור. כי זה גבוה, זה מה שדאי אסור. אלא, אף אגב, דהדרי קייפי. למרות שהם חוזרים ונופלים, אסור. בדוגמה, לא לעולם, דה לא הדרי קייפי. מדובר שהם לא חוזרים ויורדים לתוך שלושה טפחים. והקמה שמה, אף אגב, דהדו אחד שווה לארץ, למרות שבצד אחד זה שווה לארץ, זאת אומרת, למרות שבצד אחד זה ממש צמוד לרצפה, לא גבוה, אבל בצד שני ממש שורשים גבוהים, אז זה אסור, אבל לא מדובר שהם יורדים. אומרת הגמרא, תנו רבן, שורשי אילן שגובים מארץ שלושה טפחים, או שיש חלל תחתיהם שלושה טפחים. אף על פי שצידו אחד שווה לארץ, הרי זה לא יושב עליהם. לפי שהם עולים באילן, ונטלים באילן, ונשענים באילן, ולא יעלה באילן מבעוד יום, וישב שם כל היום כולו. גם אסור, לא רק שאסור לטפס בשבת, אסור גם לעלות ביום שישי ולהישאר שם. אחד אילן, ואחד כל הבהמה. גם בהמות אסור לטפס עליהם ואסור להשתמש בהם. אבל בואו שייך מערה וגדר, מותר. זה לא עץ. בור, גדר, גם אם עושים עץ, עץ קרות,
מטפס בעולה, מטפס בעורד, אפילו על מהאמה, אפילו בגובה מהאמה. תני אחד, האם עלה מותר לרד, אם עולה לעץ, או בשוגג, או לא ידע, אז מותר לרד, תכף נראה. ותני אחד, אסור לרד, לא קשה, אמרתי, מה? כאן מבעוד יום, מותר לרדת, וכאן משיכה שיכה, אסור לרדת. והיא בהיתם האהבה משיכה שיכה. שני הדברים מדובר כבר שבלילה, ולא קשה, כאן בשוגג, וכאן במזיד בשוגג, תראו במזיד, לא תראו. היא בהיתם האהבה בשוגג, ואחר בכנסו שוגג אותו מזיד, כמי פשגג, שתי הבריתות חולקות, האם קולצים גם בשוגג שלא ירד? ומה הם נחלקו? האם קולצים בשוגג כדי שלא יבוא ידי מזיד? מה סבר קנצין לנו, מה סבר לא קנצין לנו, הוא סבר שקונצין, הוא סבר שלא קונצין. אמר רבון אבי דבר שואה, כתנאי, מחוק כתנאים, הניתנים במתנה אחת, שנתערבו. בניתנים במתנה אחת. יש לנו דם. יש דם, מה שאנחנו אומרים במשנה של איזו מקומה, לפני התפילה, יש אשמות למשל שנותנים אותם, חטאות, אפשר לתת, חטאות זה שתי מתנות, אשם זה מתנה אחת. אז יש אשם מתנה אחת, התערבו, התערב עם אשם, דם שלו התערב עם אשם אחר, שגם מתנה אחת. אז אין בעיה. למה? מה עושים? יינתנו במתנה אחת, זורקים את זה מתנה אחת, והכל בסדר, נותנים על המזבח, זורקים על המזבח, וזה בסדר. מתן ארבע במתן ארבע, גם אין בעיה. אם זה דברים כמו שלמים, שנותנים ארבע מתנות ארבע קרנות, זה בסדר. יינתנו במתן ארבע. אבל אם מתן ארבע יתערב במתן אחת, מה עושים? עושים אחד או ארבע, זה אחד, זה ארבע, מה תעשה? רבי זה אומר, נתנו במתן ארבע. רבי ישוע אומר, נתנו במתנה אחת. אמר לו רבי אליעזר, הרי הוא עובר על בעל תגרה. משום שזה רק, אתה נותן במקום ארבע מתנות, אתה שם רק אחד. אמר לו רבי ישוע, הרי הוא עובר בעל תוסיף. אמר רבי אליעזר, לא אמרו, אלא כשהוא בעצמו, האיסור של בעל תוסיף, זה רק כשהוא לבד. לא כשיש עוד דם, שאין לי ברירה. אמר רבי ישוע, לא נאמר בתגרה, אלא כשהוא בעצמו. גם פה. האיסור של בתגרה זה רק כשהוא לבד. ועוד אמר רבי ישוע, כשנתת עברת בל תוסיף, ועשית מעשה בידיך. ולכן אני מעדיף, שווה אל תעשה. כשלא נתת עברת על כל בתגרה, ולא עשית מעשה בידיך. שווה אל תעשה. אומרת הגמרא לרבי אליעזר, דאמר הטעם, קום עשה עדיף. החנמי. ירד. כמו שהוא אמר שם, שק עדיף לקום ולעשות מעשה, למרות שיכול להיות שאני עושה עבירה, ככה גם פה עדיף שאני ארד, כדי שאני לא אמשיך לעשות עבירות, הרי כל פעם שאני נשאר בעץ, אני עובר עבירה. עדיף לרדת. רבי ישוע אמר, אתה משווה אל תעשה עדיף, עדיף לא לזוז, עדיף, אז גם פה עדיף לא לזוז. החנמי לא ירד, דיל, אומרת גם מה דיל מלוי. עד כאן לא קם, אמר רבי אליעזר, אתה דקום עשה עדיף, אלא דקעביד, מצווה. שם הוא עושה מצווה. מה המצווה? להקריב את הקורבן, להזיות את הדם על המזבח. אבל אחד הוא לא עביד מצווה, החנמי לא יורד. והנמי, עד כאן הוא, מצד השני גם, עד כאן הוא קם רבי ישוע, אתה משווה אל תעשה עדיף, אלא דלא כעביד איסורה. שם הוא לא עושה איסור, אבל אחר כעביד איסורה, החנמי די ירד. פה הוא עושה איסור, אז הוא יגיד גם שירד. תני אחד אומרת הגמרא, יש לנו ברייתא אחת, אחד אילן לח ואחד אילן יבש, אסור להשתמש בו. ותני ידך באמת דברים אומרים בלח, אבל ביבש, עץ יבש מותר להשתמש בו. מה עבודה הוא קשה? כאן שגיזו מחליף, כאן כשאין גיזו מחליף. אם זה גזע שהוא אילן שהוא יבש, והוא אחרי זה מתחדש, השורשים שלו מתחדשים, אז אסור. אבל אם זה יבש והוא לא יתחדש, אז זה מותר, זה כמו תלוש. גיזו מחליף אומרת, מה יבש קרית לי? מה זה יבש? למה גיזו, זה מה זה יבש? הוא יתחדש, הוא לא לבש, הוא לח, יש בו לחלוחית, אחרת הוא לא היה נקרא יבש. אלא לא קשה, כאן במות החמה, כאן במות הגשמים. יש במות החמה, אז העץ, הוא באמת, רואים שהוא מת. למרות הגשמים זה נראה שהוא לחלוחית, כולם נראים אותו דבר, אז למרות שהוא באמת מת, בגלל מרית עין אסור. אמרתי גמרא במות החמה, יש שם פירות, ענת רפאירי, נופלים פירות, אז אסור. אמרתי גמרא בלילי כפר, מדובר שאין פירות. והקנת ריקינסי, נושרים
קיסמים. אמרתי מה בגדודה, שזה בלי קיסמים, אין שם קיסמים. הנה אומרת, כלומר, אם זה נכון, והרב יקלה לאפסטיה, שם של מקום, ועשה בגדודה. הוא עשה גם בעץ כזה, שהוא, כמו שאמרנו, הורידו לו את הקסמים. אמרתי, כלומר, לא, באמת היה מותר, אבל רב ביקר מצב הגדר בגדר. היה מותר, אבל רב לא רוצה להתיר להם, כי הוא ראה שהם פרוצים בדבר הזה. אמר רבי ברבה, אמר רב אסי, ישו לו אסור אדם שהלך לגבי הסבים בשבת, משום שהוא תולש אותם, משום שנאמר, ועצר רגליים חוטא. תני חדה, מותר ללך לגבי הסבים בשבת, ותני דח, אסור ללך. אמרתי מה לא קשיא, אבא לחיים, אבא הבשים, אם זה הסבים לחיים, אז אסור בגלל שזה משתמש בה, אז מותר, בגלל שזה לא נקרא משתמש, כי זה לך, זה רך. אז הוא, ואז הוא, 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 אז זה אסור בגלל שהוא קוצר אותם. אבל בהבשים, שהם כבר לא, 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 כמו תלושים, אז מותר. אם הייתם אהבה בלחים ולא קשה כאן במות החמה, כאן במות הגשמים. זאת אומרת, יש הבדל בין בקיץ לבין בחורף. במות הגשמים, אז אתה לא רואה, כמו שאמרנו, אז כולם נראים יבשים, אז לכן אסור. אומרת הגמרא, ואם הייתם אהבה במות הגשמים, בוא תחמה ולא קשיא. עד הסיים מסעני, עד לא סיים מסעני. אם הוא נועל נעליים, אז זה בסדר. אם הוא לא נועל נעליים, אז הסבים נכנסים בין האצבעות, והוא תולש אותם. אומרת הגמרא, ואם הייתם אהבה עד הסיים מסעני, גם מדובר שהוא נועל נעליים. ולא קשיא, דית להוקצה לנעל, יש עוקץ, כזה פעמון בקצה. ואז זה חותך את ה... לפעמים הדלת לא הוקצה וזה בסדר. אם הייתם אהבה עד היטלי הוקצה. עד היטלי שרחה. רק זה כשיש לו שרחה, זאת אומרת שיש לו... עשב יש לו דברים שיכולים להסרח, להתאפס. עד היטלי שרחה, שיש מלשן לעשב משהו שיכול להתאפס, אז זה מותר. והידה נקה מנה כרבי שמעון. כולו שערי. עכשיו שאנחנו הלכה כרבי שמעון. אז כל הדברים האלה מותרים. כי... למה? כי זה דבר שאני לא מכוון. כמו רבי שמעון, שדבר שאני לא מכוון מותר. אמר רבי חמה, אמר רבי אסי, אסור אדם שיחוף אשתו לדבר מצווה. כוונה לעונה. למה שנאמר, ועץ ברגליים, הוא חוטא. אדם שהוא רץ ברגליו, אז הוא חוטא. אמר רבי שמעון, אביא כל כופה אשתו לדבר מצווה. אביאן לו בנים שאינם מעוגנים. אמר רבי כברי דרבחין, למה יקרא? מאיפה הפסוק? מה המקור הפסוק? גם בלא דעת, נפש לא טוב. ולא טוב להביא את, את הילד הזה שהנפש יבוא, בלא דעת, בלא הסכמה של האישה, זה לא טוב. תנא מיחי גם בלא דעת, נפש לא טוב, זה הכופה אשתו, לדבר מצווה, ועץ ברגליים חוטא, זה היה בועל ושונה, שהוא עץ ברגליים. אמרתי, מה, הנה, ואמר רבה, רוצה לעשות כל בלם זכרים, יבול וישנה, אז דווקא כן טוב שהוא יבול וישנה. אמרתי, מה לא קשה, כאן לדעת, שישה מסכימה, כאן שלא לדעת, שישה לא מסכימה, זה לא בסדר. אמר רבי שמעון ברחמני, אמר רבי יוחנן, כל אישה שטובעת בעלה דבר מצווה, שהיא מבקשת ממנו לקיים אותה עונה, אהבן לו בנים שאפילו בדורו של משה לא, אביה, לא היו כמותם. דילו בדורו של משה כתיב, אהבו לכם אנשים חכמים ונבונים, וידועים משבטיכם. האם הוא מצא אנשים חכמים ונבונים וידועים משבטיכם? כתיב, ויקח את ראשי שבטיכם, אנשים חכמים וידועים, ואילו נבונים, לא אשכח, הוא לא מצא אנשים נבונים. ואילו גם אליה כתיב, ותצא אליי כרטוב, ותאמר אליי תבוא, כי שכור שכר תיכה. וכתיב, בני שכר, יודע בינה, לעתים, לדעת מה יעשה ישראל, ראשיהם, מתיים, וכל אחריהם על פיהם. זאת אומרת, רואים שבזכות זה שהיא שכרה אותו, שהיא לקחה אותו בדודאים, היא תבעה אותו, אז היו לו בנים שהם נבונים, שזה אפילו בדורו של משה, לא הצליחו למצוא. אומרת, אמר, הנה, ואמר רבי יצחק בר, עבדי מ-10 קללות נתקללה חווה, דכתיב אל האישה, אמר הרבה, אלו שני טיפי דמים, אחד דמידה ואחד דמתולים. עצב עונך, זה צער גידול בנים, ועירונך, זה צער עיבור. בעצב תלדי בנים, כמשמעו. ואל אישך תשוקתך, מלמד שהאישה משתוקקת על בעלה, בשעה שיוצא לדרך, ועם שולבך. מלמד שהאישה טובעת בלב, ואיש טובע בפה. זו המידה טובה בנשים, שאישה לא טובעת בפה. אמרתי גם כי כאמרינן, דמרציה רצוי יקמה, כוונה לא טובעת בפה,
אלא שהיא מרצה אותו על מנת שהוא ישמש איתה. אומרת גמרא, אני שבע אביין. כי אתה רב דימי. אני שבח אביין, זה שבח. כי אתה רב דימי, אמר, עטופה כאבל, ומולדה מכל אדם, וחבושה בבית האסורים. אישה היא עטופה כאבל. כן, אז היא אומרת, יש לנו שבע כללות של התקללה חווה. אחד, שהיא עטופה כאבל. היא עוטפת את עצמה כמו אבל, היא מולדה מכל אדם. שבעבר היא הייתה יושבת בבית ולא יצאת החוצה. וחבושה בבית האסורים, בבית. מה היא מולדה מכל אדם? היא נמי משום להסיר לה איחוד. אם נגיד בגלל שאיחוד אסור לאישה, היא נמי אסור לאיחוד, גם האיש אסור לאיחוד. מה דגמר עליו להסיר לה בית רי, שהיא אסורה להתחתן עם שני אנשים ולאיש מותר. במציא את התנה מגדלת שיער כלילית. היא מגדלת שיער כמו לילית. ויושבת ומשתנת מים כבהמה. היא עושה את צרכיה בישיבה. ונעשית קר לבעלה. וידך, אומרת, היא אומרת, אני שבח אולה. דמר בחייה, דווקא זה שבח. דמר בחייה, למה הוא לא? זה לא כלל. דמר בחייה, מה ידעתי? מלפנו בהמות הארץ. מעוף השמיים יחכמנו. מלפנו בהמות זו פרידה שקורת ומשתנת מים. זה דווקא צניעות, זה דווקא יפה. מעוף השמיים יחכמנו, זה יותר נגול שמפס ואחר כך בועל. אמר רבי יוחנן, אם לא נתנה תורה, גם אם לא הייתה נתנה תורה, היינו לומדים צניעות מחתול, וגזל מנמלה, ועריות מיונה, דרך ארץ מטר נגול, שמפס ואחר כך בועל. מה היא מפייס לה? מה עבודה אמרה, והחיקה אמר לה, זה בני לך, זיג אדמת אולי אחד יקרא איך. כאילו הוא עושה ככה לפני שהוא משמש, הוא עושה משהו עם הכנפיים, ואז כאילו הוא אומר לה, אני קונה לך איזה בגד שהגיע לאחד הרגליים, כאילו ככה הוא מראה לה. ולוותר אחי אמר לה, אחרי התשמיר שהוא אומר לה, לשמיטתי לה קרבלת את האוטר נגולה, יעית לבי זו בני לך. טיפול הקרבולת, אם היה לי ולא הייתי קונה לך. אם היה לי הייתי קונה לך, אבל אין לי. אז מזה לומדים את הנושא הזה שהוא מפייס ואחר כך בועל. עד כאן היום דף קוף.